לסיכום, אני ראיתי בטוויטר ברסי שאתה כתבת שאתה בין העבודות, ואני רוצה לעזור לך. כשאני ראיתי את הפוסט הזה שאתה בין העבודות, אז רצתי אתמול מהר מאוד לחנות. אתה יכול בבקשה לעלות לך? אני לא יודע אם דברים כאלה היו לך לפני הקורונה, אבל בטוח עכשיו אין לך אותם. ראש הממשלה אתמול אמר שמאחד מיולי אולי יהיו טיסות.